המשימה שלנו זה להפוך את הטכנולוגיה ואת הקדמה לנגישה לכל אדם. פתחנו חמ"ל, חמ"ל מלחמה, ובעצם הזמנו אנשים מהשטח שיעלו צרכים. אחד מהצרכים שעלה היה הצורך הזה של שמיכות כבדות. שמיכות האלה הם כמו שמיכות פוך רגילות שאנחנו מכירים, ריבועים, רק שבמקום שיש בתוכו פוך, יש בתוכו גרגירי פלסטיק, זה מה שנותן את המשקל. זה שמיכות ששוקלות כ-10% ממשקל הגוף, הן שוקלות הרבה. משהו במשקל הזה, כשמניחים אותו על הגוף, הוא מייצר איזשהו סוג של רוגע ושקט. עם הזמן נתברר כמאוד יעיל למגוון גדול של תופעות, בהן טראומה. בנינו תיק מוצר שעלה לאתר, מדובר באיזשהו מין קובץ של ממוחשב, שכל בן אדם יכול להוריד אותו ולהכין את זה לבד בבית. הייצור הראשוני נעשה בסמינר הקיבוצים, השגנו תרומות של גרגירי פלסטיק, ופשוט החבר'ה התיישבו והתחילו לתפור. חילקנו עשרות צמיחות, עשרות, לנפגעי ונפגעות נובה, לכוחות הביטחון, לשוטרים. אל תוך העשייה הזאת הצטרפה התנועה הקיבוצית, ומאות תופרות, נשים בפנסיה וקשישות וצעירות וגברים, ובאמת התגייסות המונית. נטל הזמינו מאיתנו קרוב ל-1,000 סמיכות למטופלים שלהם. נטל עם הארגון לנפגעי טראומה לאומית, כתב לנו איזשהו חייל שזה פעם ראשונה שהוא נרדם לילה שלם. אחת המטפלות כתבה שהיא נתנה את זה לקבוצת נשים שהיו שם בשביעי לאוקטובר. אחת מהם אמרה לה גם שזה מאז השביעי באוקטובר, זה הייתה פעם ראשונה, רבע שעה ראשונה רצופה שצריכה להירדם. באמת, באמת מרגש עד מאות.